שלום לכולם, שבת הקרובה, שבת ראש השנה, אין פרשה רגילה השבוע, יש קריאה מיוחדת לראש השנה, מוצאים שני ספרים בשני הימים, ביום הראשון קוראים בספר הראשון חלק מפרשת וירא, עניין הולדת יצחק, בספר שני בפרשת פנחס, פסוקים לראש השנה וקורבנותיו. ביום השני שוב פרשת וירא אבל פרשת עקדת יצחק, בספר שני פרשת פנחס כמו ביום הראשון. חברותא בעזרת השם היום ברביעי אחרי ערבית, 9:30, בלי נדר נלמד לעומק יותר מהקטעים האלה. לזכות שנה טובה ובשורות טובות לעם ישראל, שיתקע בשופר גדול ולא רק בשופרות קטנים, לגאולה שלמה בחסד וברחמים. תקציר פרשת הולדת יצחק, לידת יצחק, ברית המילה שלו, משתה ביום יגמל יצחק, ישמעאל מצחק ומגורש עם אמו, השפחה הגר, לבקשת שרה אמנו. כריתת ברית שלום לבקשת אבימלך המלך הפלישתי עם אברהם. פתגם מהפרשה, כי ביצחק יקרא לך זרע. תקציר עקדת יצחק, ציווי לאברהם על העלאת יצחק לעולה על אחד ההרים. בזריזות, השכם בבוקר יוצא אברהם לדרך הקשה. ביום השלישי אברהם מוצא או מרגיש את ההר, שם מתרחשת העקדה, ובסיומה מפורטות כל הבטחות השם לאברהם בעקבותיה. לאחר מכן פירוט השושלת המשפחתית המורחבת של רבקה אימנו. פסוק חזק מהפרשה, אלוקים יראה לו עשה לעולה בני. מילה שהיא פתגם, שאומרת המון דברים בבת אחת, הנני. נקודה למחשבה, מה אומרת המילה הנני? פסוק נבואי מהפרשה שממש מתגשם לנגד עינינו, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ עקב אשר שמעת בקולי. איזה זכות יש לנו להיות חלק מזה, זכות אבות תלתי משמע, גם זכות אמהות. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. אברהם יוצא למשימה הקשה של הקרבת בנו אהובו, בלי לדעת מתי זה יקרה והיכן זה יקרה. בלשון התורה על אחד ההרים, וזה מקשה את המשימה פי כמה וכמה. אברהם מאמין וסומך על השם, משכים קום ויוצא, ומרגיש כשהוא מגיע למקום. לפעמים צריך לפקוח עיניים, גם ואולי במיוחד כשקשה, ולראות מה שהשם מזמן ומכין לאדם, שבעזרת השם לא יביאנו לידי ניסיון וביזיון. תשובה לנקודה למחשבה, הנה אני מוכן, זמין, אני לרשותך ואני עבדך לכל מה שתבקש. אני כאן, אני מבין מה המשמעות של מסירות הנפש ומסכים לה, כמו שכתוב בשמע ישראל. מוזמנים להוסיף ולשתף עוד רעיונות שעולים אצלכם למילה הנני. שימו לב, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע וכל התור נשמע בארצנו, פסוק משיר השירים. כמו שאמרנו כבר, צריך לדעת לפקוח עיניים. בעת הגאולה, עת הזמיר הגיע, בעזרת השם בחסד וברחמים. מוזמנים בראש השנה לקרוא תהילים, ללמוד תורה ולהכין את השנה הבאה לעצמכם. וגם בערב ראש השנה, סגולה מיוחדת ועתיקה שמביא רבי חיים פלאג'י, צדיק ומקובל גדול למחילת עוונות, כמובן לא לוותר בגלל זה על חרטה וחזרה בתשובה אמיתית. במהלך כל יום שישי הקרוב ערב ראש השנה לקרוא 11 פסוקים ראשונים בפרשת כי תבוא, קטע קצר. חשוב לקרוא עד שקיעת החמה ולא אחר כך. מצורף לינק עם הפרטים. שתהיה לכולם שנה טובה ומבורכת, שבת שלום ומבורך.